בחורשה ירוקה בין הגבעות חיו חיפושיות רבות. לכולן כנפיים אדומות, ועליהן נקודות שחורות ויפות. אבל לחיפושית קטנה בשם דורלי לא הייתה אפילו נקודה אחת על גבה. כשרצתה לשחק עם החיפושיות האחרות, הן אמרו לה, את לא כמו כולנו, לכי מפה. דורלי נעלבה מאוד וברחה עצובה. היא הלכה והלכה עד שהתעייפה וישבה לבכות. פתאום הופיע גמד קטן בשם קודי ושאל, למה את בוכה? דורלי סיפרה לו הכל. קודי חייך ואמר, אם תהיי טובה, תראי מה יקרה. דורלי קמה והמשיכה בדרכה. היא פגשה נמלה קטנה שסחבה גרעין כבד, ומיד עזרה לה להביא אותו אל הקן. ופתאום הופיע על גבה נקודה אחת. בהמשך פגשה חגב שפצע את רגלו. דורלי חבשה לו את הרגל בעדינות, והוא קפץ בשמחה. ועל גבה הופיעה נקודה שנייה. היא המשיכה בדרכה ופגשה דבורה שנתקעה בתוך פרח. דורלי שחררה אותה בזהירות, ועל גבה הופיעה נקודה שלישית. לאחר מכן פגשה דורלי גולם קטן תלוי על גבעול. פרפר צעיר שבתוכו ניסה לצאת ולא הצליח. דורלי קרסמה בעדינות את הקליפה, והפרפר יצא ופרש כנפיים ואף. בהמשך ראתה שפירית עם כנפיים שקופות, לחודה בקורי עכבישים דקים. דורלי שחררה אותה בזהירות, והשפירית עפה בשמחה. עוד קצת בדרך פגשה פשוש קטן, שחיפש גבעולים רכים לבניית קן. דורלי הובילה אותו למקום מתאים, והוא שמח מאוד. תודה לך. וכל פעם שעזרה, צמחה לה עוד נקודה. כשכבר היו לה 6 נקודות, הגיעו כל החברים אליה יחד וקראו בשמחה. הידד לדורלי הטובה. ובאותו רגע צמחה על גבה נקודה שביעית. דורלי חייכה בהתרגשות. היא כבר לא הייתה לבד. והיא הבינה, לא הנקודות עושות אותנו מיוחדים, אלא המעשים הטובים שבלב.